פה אין כל כך משטרה, אין בתי משפט. מה בעצם רצית להגיד בכל אותם אירועים שדיווחנו עליהם, שפה עצרו ופה מנעו ופה אסרו ופה סובבו וכך הלאה? תשמע, האירוע שקראתי הוא סמלי, הוא לא אישי. פשוט אנשים אחרים רבים שילמו מחיר כבד, גם במעצרים, גם בסילוק מאוניברסיטה, גם פיטורים מעבודה וגם מעצרים. יהושע סובול דיבר על דלאל אבו אמנה, מדענית וזמרת נהדרת, שפשוט חיה במצור בתוך ביתה בעפולה. אני חושב שמישהו החליט בשלטון, אגב, אני לא כל כך אוהב שמתמקדים בבן גביר. יש ממשלה, ויש אחראי בממשלה, ויש ראש ממשלה. כל מה שבן גביר עושה, הוא עושה בשמו של בנימין נתניהו. לכן, לא, אל לנו ליפול במלכודת הזו, לעשות הנחות לבנימין נתניהו, כאילו שהוא... אנחנו מכירים את, כן. את התעלולים האלה של כן, להתחבא כן. מאחורי אחרים, ראינו את זה גם בפסק דין בהאג, אבל עוד פעם, מה בעצם רצית להגיד? מה הם מנעו ממך להגיד? תשמע, לפי החוק בישראל, את משמרת מחאה של פחות מ-50 אנשים אינה צריכה רישיון. ואנחנו התכוונו ללכת לפני המחנה שלנו, הנהגת הציבור הערבי, שתעמוד פחות מ-50 אנשים ותגיד להפסיק את המלחמה. המשטרה ידעה, מאיתנו, אנחנו הודענו לה, שאנחנו מתכוונים לעשות את זה. ועוד לפני שהגעתי למקום שאנחנו צריכים להתאסף, חסמו את הכניסה לעיר נצרת, וירדו שני בלשים ואמרו לי, אתה מעוקב, ועקבו אותי עד סוף היום, וגם עקבו ארבעה חברי כנסת לשעבר, ביניהם סמי אבו שחאדה שיושב שם, ובמטרה למנוע את המחאה. אבל זה גם, אני חושב שגם בית המשפט היה משת"פ של הממשלה למרבה הצער, בעניין של אי אישור כל מיני הפגנות, של ניסיון לכפות כל מיני מגבלות על חופש הביטוי, במקום שהוא יהיה שומר הסף כפי שהוא נקרא. אבל לדעתי היה שילוב של גם מערכת המשפט, גם המשטרה וגם כל ארגוני אכיפת החוק, מה שקרוי, פעלו על מנת לסתום לנו את הפה. אתה זוכר תקופה קשה כזו לחופש הביטוי במקרה הזה של אזרחים ערבים, של אנשי ציבור ערבים בישראל? נכון. אני האמת, בגילי, שהוא לא, אני לא צעיר, בגילי אני לא זוכר ימים כאלה, אבל גם זוכר את הימים של יום האדמה, אני זוכר את הימים של הבת אל-קודס ואל-אקסא, אוקטובר 2000, אני זוכר הרבה, אני גם הייתי הרבה שנים כאן בתל אביב, זאת אומרת, אני התעצבתי פוליטית בעיר הזו, כשעוד הייתי באוניברסיטה בתל אביב, בימי המחאה נגד המלחמה בלבנון, שהייתי אחד ממקימי הוועד נגד המלחמה בלבנון. אז מה השתנה? אני לא... יש פה שלטון של מוסדות אפילים שפשוט מניעים את כל ההתייחסות לאוכלוסייה הערבית. ובכלל לפוליטיקה הישראלית, לפוליטיקה שהיא מתנגדת למלחמה. יושב לפנינו חבר הכנסת עופר כסיף. איפה נשמע דבר כזה שנבחרי ציבור מסוים מבטלים את חברותו של חבר הכנסת של ציבור אחר, שנבחר על זה ציבור אחר? איפה נשמע דבר כזה שחברי כנסת מדיחים חבר כנסת? זה פשוט דבר שהוא מבטל בעצם את הפרלמנטריזם במדינת ישראל. בעצם זה הופך את המדינה למדינת בננה של קאט, של שלטון חשוך. אחרת אני פשוט לא מעכל איך הצליחו לאסוף 80. אני הייתי בכנסת הרבה שנים, אני זוכר. אתה זוכר בטח, הרבה שנים, והייתי הרבה קדנציות, האמת 5-6, וכל קדנציה אמרתי לא יכול להיות יותר גרוע מזה. היום אני מודה לאל שאני לא נמצא שם,
פשוט... אתה לא מתגעגע. אבל תגיד, אתה אמרת שהיסטוריה לא התחילה בשבעה באוקטובר. בכל זאת, תנסה למקם את המלחמה הזאת על הרצף של יחסי יהודים פלסטינים בכלל בתוך ישראל. אני שמעתי את הפאנל הקודם, כולם, כמעט כולם, אמרו שבעה באוקטובר, שבעה באוקטובר. התאריך הקובע בשבילי הוא אישם ב-48. זאת אומרת, זה המקור שישראל קמה כביטוי לזכות ההגדרה העצמית של העם היהודי, ומדינת פלסטין לא קמה, עד היום. זאת אומרת, אז אפשר לדון בהיבטים ובעבודות ההיסטוריות, ואני חושב שהזמן שלנו אינו מאפשר את זאת, אבל אני מוכן לעשות את זה. אבל מי שמסתייחס לשביעי באוקטובר במנותק מהסבל של העם הפלסטיני במשך 75 שנים, הוא בעצם מחטיא את המטרה ומנסה לדבר על העניין שהוא לא העניין. אבל אתה גם אמרת שזה לא מצדיק את מה שקרה. אני אמרתי מעבר לזה, אני גם מוכן להגיד את זה שוב, למרות שאני סולד מהמנטרה הזו שאתה מגנה או לא מגנה. אני אמרתי גם כאן בתל אביב בהפגנה של חדש לפני כחודשיים, שכל הסבל של העם הפלסטיני לדורותיו אינו מצדיק פגיעה בילד יהודי אחד. וכל הסבל של העם היהודי מאז השואה ועד היום אינו מצדיק פגיעה בילד פלסטיני אחד. תגיד, הופתעת? תקשיב, אני למוסר כפול. אני אספר לך, היום אנחנו 28 לחודש. אתמול היה 27 כמובן. כן. את זה הם לא שינו. לפני 14 שנים אני נסעתי למחנה השמדה באושוויץ, כי 27 לינואר נקבע כיום לזכר הקורבנות הנאציזם. אני קיבלתי הרבה קריאות עדות של מעשה אמיץ שאני הולך, ואני אמרתי שאני הולך להתחבר עם הכאב ועם זכר הקורבנות. וגם קיבלתי נאצות, גם מיהודים וגם מפלסטינים, שלא... אני יודע והחינוך הפוליטי שלי אומר דברים חד ברורים לגבי מה שקרה בגרמניה או באירופה בזמנו. זה הפשע היום הגדול, המזעזע ביותר שקרה בהיסטוריה האנושית. כך אני רואה את זה. אבל אני מבקש מהישראלים להסתכל על המראה באומץ. באומץ. בלי החשה ובלי התקרבנות. היום, אחרי 79 שנים מאותו יום של שחרור מחנה אושוויץ על ידי הצבא האדום, מדינת ישראל עומדת בפני משפט העמים על איבדה, על ג'נוסייד. זה אמור לזעזע את האנשים במדינת ישראל אם יש להם מצפון חי. אני כמובן לא עושה אנלוגיות ולא השוואות וכולי וכולי, אבל ברצועת עזה מאז השביעי באוקטובר נפלו או נפצעו או נעדרים תחת ההריסות כ100,000 אנשים, בני אדם. אחד מכל 22 אנשים ברצועת עזה, אחד מכל 22, או פצוע או מת. 85% מתושבי הרצועה הם מחוץ לבתים שלהם, הם חיים בקור הזה. אנחנו ככה סבלנו וכל הדרך משפרעם עד כאן, המגשם חזק, בקושי רואים. אני, הראש שלי הולך לאותם אוהלים שם של ילדים יחפים שאין להם גם אוכל ואין להם בית ואין להם קורת גג. זה הפתיע אותך? זה מזעזע אותי. אני זה לא חוכמה. זה הפתיע אותך. חברים, זה לא חוכמה גדולה שזה יזעזע אותי. אני חושב שהציבור הישראלי היהודי צריך להזדעזע שהוא עומד במקום הזה. ולכן השאלה עכשיו לא שאלה של ימין או של שמאל, אלא השאלה עכשיו היא שאלה של מוסר, של ערכיות, של כבוד לזכר הקורבנות. אבל אתה יודע, ברעיון לגידי וייץ לפני 10 שנים, מרתק, כשפרשת מהכנסת, 9 שנים,
הוא שאל אותך, זה אחרי המלחמה של 2014, והוא שאל אותך על, על החמאס, ואתה אומר לו שיש אנשים שרוצים להגיע לגן עדן ובדרך לוקחים אנשים אחרים לגיהנום. אני עדיין אומר את זה באומץ. אני לא מקבל שמישהו שרוצה ללכת לגן העדן, שישלח עם שלם לגיהנום. אני אומר את זה ברור. גם אמרתי אז וגם אומר היום. אבל השאלה עכשיו אינה עומדת כך. גם המעשה הנורא שנעשה לאזרחים ישראלים ב-7 באוקטובר אינו יכול להצדיק כהוא זה את מה שקורה היום. מישהו צריך להסתכל בראי ולהזדעזע ולהסיק מסקנות גם מוסריות, גם פוליטיות וגם אישיות. ומה היית עושה? מה צריך לעשות? אני טוען בדרך כלל שמי ש... תעסק בפוליטיקה ואומר שאני פסימי, שיחפש עבודה אחרת. אי אפשר לבוא לאנשים, להגיד להם, אני רוצה לייצג אותך, אבל אני לא מבטיח לך שהדברים יהיו אחרת. אני חושב שהדרך היא, קודם כל, לייצר דמוקרטיה אמיתית. אני עקבתי באמת בהשתאות ובהרבה הערכה אחרי, אחרי המחאה נגד ההפיכה המשפטית. אבל לא יכולתי להיות חלק ממנה. כי מה החברים אמרו? מה רצו? רצו שהמצב שהיה קיים יישאר להיות קיים, אבל המצב שהיה קיים הוא מצב שהרס לי את החיים. אבל אתה יודע, על זה ישאלו אותך בחברה היהודית, מדוע הפוליטיקאים הערבים נתנו את היד להפלת ממשלת השינוי? הרי הייתה ממשלה שרק לפני דקה היה פה סגן השר הקודם סגלוביץ', תחסוך את השאלה, אני אענה עליה, אבל אני רוצה להשלים את מה שאני רוצה. היום בסקרים, גנץ יכול להרכיב ממשלה ללא ערבים. בסדר, אבל הוא לא יכול לבנות אלטרנטיבה ערכית, פוליטית, הוא לא יכול ללכת בדרכי שלום בלי הערבים, בלי האוכלוסייה הערבית. אי אפשר. והדבר הזה ילך רק בכיוון אחד של להתנגד לכל המעשים של קעקוע הלגיטימציה הפוליטית והאנושית והחברתית של החברה הערבית. שאחד מהכלים שמשתמשים בהם על מנת לקעקע היא פשוט להפיץ את הרעל הזה או הסם הזה שנקרא אלימות. אני שמעתי את החברים לפניכם. מי אומר שהמדינה אינה יכולה? מה זאת אומרת יש רצון או אין רצון? אנחנו חלק מהעם הפלסטיני. אחוז הפשיעה בקרב הציבור הערבי בישראל הוא פי 8 ממה שקיים ברשות הפלסטינית. מישהו יכול לבוא לטעון שהמשטרה הפלסטינית היא יותר חלשה מהמשטרה הישראלית? אנחנו פי 10 ממה שקיים בירדן. אנחנו פי 8 גם מעזה אגב. יש פה תהליך של, תהליך מאוד ברור של כוונת השלטון. אז יגידו לי, אתה נגוע בחשיבה על קונספירציות וכו' וכו'. אני חושב במבחן התוצאה. במבחן התוצאה, המדינה אינה ממלא את תפקידה במיגור הפשע, והיא משתמשת בו ככלי פוליטי על מנת ליצור מצב של אי יציבות, ומצב של דאגה מתמדת, מצב שהאוכלוסייה הערבית לא יכולה להיות שותפה או לא להתפנות למאבקים העיקריים שלה, למען קרקע, למען דיור, למען שלום, למען וכו' וכו', כל הדברים שנגזלו. אתה צודק, אבל הייתה ממשלת שינוי שלא הלכה, נכון, היא לא הלכה את כל הדרך לזה, היא לא הלכה אפילו חצי דרך לזה, אבל לכל הדעות הייתה פחות נוראית ממה שקרה במקומה. תשמע, מי שהפיל את... חברים, זה גם פוליטיקה, אבל זה גם אריתמטיקה. מי שהפיל את הממשלה הקודמת היא איבוד הרוב. הרוב הוא לא היה נשען על החברה הערבית, על חברי הכנסת, לא, על חדש, על הרשימה המשותפת, סמי, היא לא הייתה נשענת על הרשימה המשותפת. הייתה נשענת. מי שהיא ממרץ הלכה, איך קוראים לזה, עדית סילמן הלכה, וכו'. זאת אומרת, לבוא ולבקש מהאופוזיציה לתחזק את הקואליציה, זה דבר שפשוט
לא קיים בפוליטיקה. לכן הניסיון, שוב, אני חושב שגם הניסיון הזה להפיל את האחריות על נפילת הממשלה, שהיא לא הייתה ממשלת שלום, שלא הייתה ממשלת של קדמה חברתית, שלא הייתה ממשלת של שוויון, להפיל את זה שוב על קורבנותיה, על האוכלוסייה הערבית. זה דבר בזוי ולא מקובל. בוא נדבר על, על היום שאחרי, בתקווה שנגיע אליו מהר. איך אתה רואה את הסיכוי ליחסים בין יהודים וערבים בתוך ישראל אחרי הדבר הזה, אחרי המלחמה הנוראית הזאת? הימים הם ימים קשים, קשים מאוד. ואני לפעמים נתקל בשאלה הזו בקרב הציבור הערבי. אתה אומר מאבק של יהודים וערבים, מאבק יהודי ערבי. איפה היהודים? כמעט אין שמאל, אין אנשים שדוגלים בדמוקרטיה אמיתית. ואני עונה להם, ככל שהם פחות, אנחנו צריכים לפעול יותר. ואנחנו צריכים לפעול יותר על מנת לייצר שטחים רחבים יותר של שיתוף פעולה. גם שיתוף פעולה פוליטי, סטרטגי, וגם שיתוף פעולה אד-הוק. אני חושב שמעניין של הלגיטימציה הפוליטית של האוכלוסייה הערבית, גם זכויות וגם שותפות בהכרעות פוליטיות, בהכרעות הפוליטיות המרכזיות, אני חושב שזה המבחן האמיתי של הדמוקרטיה, ואני חושב שיש הרבה דמוקרטים. למרבה הצער, אני לא יכול לומר שיש לי, בוא נגיד ככה, אני הייתי, דיברתי על מלחמת לבנון ב-82. היו הרבה אנשים, היו הרבה שותפים, מי שהסכמנו 90%, 50%, 40%. היום האלטרנטיבה לשלטון היא אותו שלטון, רק פחות מושחת, זה הכל. אתם מחויבים עדיין למסמך החזון? מ-2006. מסמך החזון יכול להתעדכן, זו לא השאלה. אני חושב שאפשר גם כן לחבר מסמך של חזון אזרחי של מדינת ישראל, שהוא לא בנוי על דיכוי ולא על כוח ולא על גזילה, אלא על, זאת אומרת, על שותפות אמיתית של גם בהכרעות וגם בנכסים הציבוריים. איפה נשמע שהאדמות שהן בשליטת המדינה נקראות אדמות הלאום? מה, הם נשמע שיש חוק הלאום. זו השאלה, זאת אומרת, כל עוד שהחוק הזה קיים, כל עוד שמסכת של חוקים אחרים קיימים, אני חושב שהמדינה לא יכולה להיקרא כמדינה דמוקרטית. היא יכול להיות שבמקרה, אפילו היום אני בספק אם היא דמוקרטית ליהודים. אני בספק. אני באמת שהשארת אותי קצת עם יותר תקווה ממה שחשבתי, מה שאמרת קודם. אמרת שכן, לא, דיברת כן על מה צריך לעשות ומה אפשר לעשות, ושפוליטיקה היא לא דבר שאפשר לבוא אליו מייאוש. אני צריך להצדיק את הפוזישן שאני נמצא בו. אמרתי, אם אני אומר לאנשים, אני בא כראש ועדת המעקב העליונה של הציבור הערבי, שמייצג את 2 מיליון אנשים, להרים דגל לבן או דגל שחור, אני לא ארים דגל לבן ולא דגל שחור, אולי אני אגיל, ארים רק את דגל פלסטין. תודה רבה.